גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום הסרטון סופר מבוקש, אני יודעת כמה אתם אוהבים לראות דברים בבית, אז הרבה זמן לא צילמתי את הסרטון הזה. אני יודעת, סופיה כבר בת 5 חודשים, אני בשוק איך הזמן טס. ובאמת לקח לי כל כך הרבה זמן לצלם את הסרטון, כי אנחנו היינו צריכים להשלים כמה דברים, והחדר כאילו מבחינתי סיימתי אותו. אתם תראו שאין הרבה בחדר כדי לעשות ציור, היא בסך הכל תינוקת, היא לא צריכה יותר מדי, ואני לא רציתי יותר מדי להשקיע בחדר, כי ידעתי שהיא לא תישאר פה להרבה הרבה זמן. אני חושבת שככה בעוד אולי חצי שנה, שנה, כשהזמן יאפשר ואני ארגיש שאימנואל כבר מספיק בוגר, אני רוצה לאחד ביניהם, או אולי להעביר את אריה ואימנואל ביחד, ואולי שליה תקבל חדר לבד. אני עוד לא כל כך יודעת, נראה כשליה תיכנס לכיתה א', אם היא תרגיש שזה קטן עליה להיות עם אחותה הקטנה בחדר, אני לא יודעת, אנחנו נשחק עם זה. אבל בגלל זה החדר מבחינתי, לא רציתי להתחיל לקדוח יותר מדי דברים על הקיר, כי מבחינתי הכל פה די זמני. אבל בכל זאת אתם מכירים אותי, ואני אוהבת שיש אווירה נעימה, ואני לא אוהבת שהכל נראה כאילו במעבר. תלינו כמה דברים על הקיר, ובכל זאת החדר מבחינתי נראה חמוד, והיום אני אוכל לעשות לכם סוף סוף את הסרטון. אני רק אגיד שאם אני נראית קצת ממהרת בסרטון, זה בגלל, וכמובן המראה, זה בגלל שהרדמתי הרגע את סופיה, ואריה, אימנואל וליה, נתתי להם כזה דפי עבודה שהדפסתי מהאינטרנט, והם יושבים ומציירים ועובדים על זה. אבל אתם יודעים, ילדים יכולים לעשות משהו כמו יצירה רק זמן מאוד מסוים, אז אין לי הרבה זמן לצלם את הסרטון היום. אני מנצלת את זה שהרדמתי את סופיה, ובכוונה הנחתי אותה למטה בלול כדי שאני אוכל לצלם את החדר שלה. בדרך כלל אני שמה אותה במיטה כשישנה שנת בוקר, אבל יאללה, without further ado, הנה הגענו לסיור חדר של סופיה, בייבי בקשי מספר 4. אני עדיין בהלם מזה. יצאתי רגע מהחדר כדי להראות לכם ממש את הכניסה, וכמו שאתם רואים יש כאן סל כביסה עם כביסות של סופיה שאני צריכה עוד לקפל ולהכניס לתוך המגירות, אז אם אני אספיק לעשות את זה עכשיו זה יהיה מעולה. אבל הנה, בואו כנסו איתי לחדר. כשבעצם נכנסים לחדר יש לנו את הכיסא הלבן הזה, שאני בכל סרטון של סיור חדר תינוק שלי אתם רואים בעצם את הדבר המהמם הזה. כולם שואלים אותי מאיפה זה. זה, קניתי את זה בשילב כשהייתי בהיריון עוד עם ליה, זה באמת היה בכל חדר ושימש אותי עם כל הילדים. זה מגיע גם עם שרפרף נדנדה כזה, שהאמת הייתי משתמשת בזה בילדים הקודמים, אבל פה החדר טיפונת קטן והרגשתי שאין יותר מדי מקום לזה, ושמתי לב שאני לא ממש משתמשת בזה, אז את זה כבר תרמנו. את הכיסא, אני חושבת, אני לא בטוחה, אני חושבת שכבר אין את זה בשילב. זה כיסא עץ וזה מין ריפוד דמוי אור, ולכן מאוד קל גם לנגב את זה עם מגבון. כל מי שרוצה לעצב חדר תינוק, אני חושבת שכיסא נדנדה זה אחד הדברים שהם חובה, כי יש גבול כמה אפשר לשבת על כדור כשלתינוק יש גזים או שהוא רוצה לישון. אבל אני כן רוצה להגיד שעם כיסא נדנדה צריך לקחת ממש לתשומת לבכם שמאוד קל בלילות להירדם עם התינוק עליכם, וזה סופר מסוכן. אז תוודאו שאם יש לכם כיסא נדנדה, מה שבעיניי מונע מבאמת להירדם עם התינוק זה כיסא שהוא קר. אני יודעת, יש כאן סמיכה, אני לפעמים יושבת על זה כי בלילה באמת הכיסא קר, אז אני יושבת על זה, אבל אני לא מתכסה ומתקרבלת עם השמיכה בעצמי, כי אז באמת, כאילו יהיה לי חם ונעים ואני ארדם. את הסט המהמם הזה, זה בעצם מעץ מלא. אתם ראיתם שהייתי בהשקה של החדרי תינוקות שלהם עוד שהייתי בהיריון, ושם באמת הם היו כל כך מקסימים שהם נתנו לי לבחור את זה, אז gifted, אני רק אגיד. גם המיטות בחדר של הבנות משם, ובאמת כשהייתי בהיריון הם השיקו ליין לחדרי תינוקות, אז ממש שמחתי, כי
זה כל כך איכותי והמחירים באמת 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 נגישים וסבירים, במיוחד אם לוקחים בחשבון את האיכות. הסיבה שבעצם בחרתי את המיטה הזו, אני מצטערת, אני לא זוכרת את השם של הדגם, אבל בחרתי גם בגלל שאהבתי את הדגם, גם בגלל שהמיטה הזו אפשר בתוספת להוסיף את המגירה הזאת מתחת, שזה ממש מעולה ואני מאוד אוהבת לנצל מקום, ותכף אני אראה לכם מה יש בפנים. המיטה הזו בעצם יכולה לעבור למיטת מעבר, ואני בחרתי במיטה שאפשר לעבור למיטת מעבר, כדי שאימנואל יעבור לכאן כשזה יהיה מיטת מעבר, ואז סופיה תעבור למיטת תינוק שלו, ובקיצור כשיש מספר ילדים אז אתם יודעים ככה זה עובד. אין לנו, לא היה לנו מיטת מעבר עדיין, ליה פשוט עברה, גם ליה וגם אריה עברו ישר למיטה של גדולים. אחד הסיבות שבעצם רציתי מיטת מעבר עכשיו, למרות שגם ליה וגם אריה עברו ישר ממיטת תינוק למיטה של גדולים, זה בגלל שהחדר של אמנואל, איפה שאני רוצה להעביר את סופיה שהם יהיו ביחד, הוא יותר קטן, ולכן לא יהיה שם מקום ממש ל... גם כזה וגם מיטה גדולה. אז חשבתי שאימנואל יעבור לזה, למיטת מעבר, ואז סופיה תהיה במיטת תינוק שלו. הבנתם? קיצור, שיש כמה ילדים צריך לתמרן בין הדברים. הסט הזה גם מגיע באפור מהמם, אבל בגלל שהקיר שלנו אפור, חשבתי שמבחינת קונטרסט יהיה יותר טוב שאני אקח סט לבן. אבל תכלס, אם אתם שואלים אותי, אני חושבת שהסט האפור הכי יפה. כמו שאתם רואים, המיטה בלילה כשהיא ישנה, כמובן זה לא נשאר פה, אני מעבירה את זה לכיסא. כמה דברים נחמדים פשוט, גם לעיצוב, גם זה מנגן מוזיקה, אם מושכים את זה. זה ממיננה, גם זה ממיננה, לא זוכרת. זה משילב, וזה ממיננה. זה, אם אני לא טועה, היא קיבלה מתנה. אז הסט שכרגע על המיטה זה הסט הזה של הלבן עם הכוכבים הוורודים, זה מתאים כמובן עם השטיח, הם ממיננה כל הסט הזה. האמת שיש סט שאני אוהבת יותר, שזה אותו דבר פשוט בצבע אחר, שזה זה, זה אותו דבר רק בצבעים האחרים, אז יש לי כאילו את הסט הזה. זה מטריף אותי, אומייגאד, OCD, ניסונת שרואים את המזרון. פה למטה במגירה יש בעצם סמיכות לעגלה שלה, ועוד סטים של סדינים ומצעים, וכל מיני, הנה, כל מיני סמיכות ודברים כאלה לעגלה בעיקר, או סדינים ודברים בשבילה. עכשיו, אני יודעת מה אתם חושבים, בטח הדבר הזה מתמלא באבק. כאילו ברמת העיקרון אתם די צודקים, דברים שאני יודעת שאני לא אגע בהם הרבה זמן, אני שמה אותם בתוך סקית ניילון או משהו כזה שם, בגלל שזה באמת לא סגור הרמטי, ולכן אבק כן נכנס לשם. ולכן אני שמה שם דברים, או שזה כזה סמיכות עגלה ש... רגע לפני שאני אוציא ואני אשתמש, לא משנה, אני אנער את זה, סבבה, זה כאילו גם ככה הולך לבחוץ ויפול על הרצפה 7,000 בר. ואת המצעים וסדינים, כולה יש לה כאילו 2-3 סטים, אז זה בתחלופה מאוד מאוד גבוהה, ומה שבתחלופה מאוד גבוהה לא מתמלא אבק. ואם יש לי משהו שאני רוצה להגיד בנושא הזה, אני רוצה רגע להתעכב על עניין סדינים ומצעים לתינוקות. אני לא יודעת למה, אולי בגלל שמנסים לעשות אותם רכים יותר, אני מרגישה שהם כולם מתכווצים. נגיד אם הסדינים שלנו ושל הילדים לא מתכווצים לי, של התינוק תמיד, ולא משנה אם זה מיננה או שילב, או לא משנה איזה מותג כאילו קניתי, תמיד אני מרגישה שבסוף הסדין קצת צפוף על המזרן, כאילו משהו שם לא מדויק. ואם מישהו רואה את זה מאחד היצרנים, אני מבקשת שתגדילו טיפה את המידות, כי זה טיפה מתכווץ וזה מעצבן. פה בפינה יש לנו סל כביסה, לא כזה מעניין, הסל אני חושבת מאיקאה. פה הנחתי את המוניטור, בהתחלה נגיד בחודש, חודשיים הראשונים, שבאמת הם לא זזים בכלל, הנחתי את זה כאן על הפינה, כדי שאני אוכל באמת לראות אותה כשהיא ישנה. עכשיו שהיא כבר בת 5 חודשים, אני לא באמת צריכה לראות אותה, אני בעיקר צריכה לשמוע אותה אם היא בוכה או מתעוררת, אז אני הנחתי את זה רחוק גם מבחינת בטיחות, כאילו שזה לא ייפול והכבל וכו', וגם
אני לא יודעת, למרות שאומרים שלא, מרגיש לי שהדברים האלה כן מוציאים קרינה, אז כמה שאתה רחוק מבחינתי יותר טוב. כאן על השידה יש לי את הדבר הזה שהזמנתי מאמזון להחצלה. אני מאוד לא אוהבת, אמרתי את זה כבר, אני חושבת בילדים הקודמים, אני מאוד לא אוהבת את המשטחי החצלה שמוכרים בארץ שהם שטוחים, כי זה סופר לא בטיחותי, רגע אחד של חוסר תשומת לב והילד יכול להתגלגל, לא יודעת, אני לא אוהבת, זה אני אוהבת כי זה באמת כזה שקוע והילד כזה נכנס פנימתו ולא נופל. במגירות האלה, בעצם במגירה הראשונה הנחתי את כל הדברים הנגישים שאני צריכה בשביל שיהיה כאילו נגיש ושימושי, אז החיתולים, שאני חולה על החיתולים האלה של הגיז, הם עשו, איך הם קוראים לזה? אקסטרה קר, אני חושבת, שכאילו כמו שהיה פעם רק לניובורן, אז עכשיו זה באמת מגיע עד איזה מידה 5, אז זה מעולה. אוקיי, I'm gonna come change him. הדברים הבאמת שימושיים, בלילה אני שמה פה תמיד כזה שני בקבוקים ומחלק מנות כדי שאם היא מתעוררת אני לא אצטרך לרדת עד למטה, כזה מוצץ או מוצצים, כל הטטרות, יש לי מלא כי יש לי מלא ילדים וזה מצטבר ובאמת כאילו אלה יש לי עוד מאז ליה וכאילו עם כל ילד קניתי עוד כמה חדשים ולכן יש לי פשוט מלא. אז זה בעצם המגירה הראשונה. מגירה שנייה זה כל הבגדים שהיא לובשת עכשיו, שהם טובים לה מבחינת המידה עכשיו, קצר, ארוך, פיג'מות ללילה וכמה דברים כאילו יפים. תכלס היא בת 5 חודשים ואנחנו כל היום בבית, אז לרוב היא בפיג'מה. פה למטה זה כבר קצת התבלגן, אבל גם קצת פחות רלוונטי, זה כל הדברים שהיא לבשה כשהיה באמת באמת קר בחוץ, הפליזים הגדולים האלה, האוטפיטים הגדולים. היא כבר לא כל כך צריכה את זה. תראו את הדבר המאמן וחמוד הזה שחברה שלי הכינה לי כשהיא נולדה. אומייגאד, זה הורס. כובעים וזה, ופה יש כאילו את הסדינים האלה שבעצם אני מלבישה מעל זה, וזה בעצם סדין לעריסה. זה מתאים בגודל. לא סדין לעגלה, סדין לעגלה זה יותר קטן. כל הארון הזה אתם מכירים מסרטונים קודמים, פעם זה היה כזה חדר רחסון, אז כל הצד הזה זה עדיין סדינים ודברים כאלה ומגבות שלנו, ושם יש בעצם תיקים ובקיצור אקסטרים של דברים. פה זה מעילים שלחורף הבא בשבילה, וכל הצד הזה זה בעצם של, טוב האמת לא כל הצד הזה, למעלה למעלה שם מאחורי כל החיתולים, אז יש לי סוודרים משלי שעברתי לשם כרגע כי אני לא צריכה אותם עד לשנה הבאה, למעלה כל מיני באמת דברים שאני לא יודעת איפה לשים, אבל בעצם כל האזור הזה זה שלה, ובעצם חילקתי את זה על פי מידות וגילאים, אז השלב הבא היא תעבור למידה הזו, שזה בעצם 12 חודשים, פה זה 18, פה זה בערך כאילו גיל 2. אז כל הדברים שכאילו יש לי, עכשיו אתם שואלים למה לבת שלך יש כוח הרבה בגדים כבר לגיל 2, אז כל מה שקטן עליה ואריה אני פשוט מעבירה לכאן. אז גם לצורך העניין את אלה, למשל קניתי כשהייתי בהיריון עם אמנואל, ואיך שהוא התחיל לעמוד זה כבר היה לו קטן, אז שמתי אותם כאן, אולי זה יהיה טוב לסופיה. ואלה לצורך העניין גם, קניתי לי אמנואל, בסוף היה לו קטן, כאילו קניתי אותם מדחת יותר גדולה, ואז זה היה גדול גדול גדול, ואז שנזכרתי שיש לי אותם, שמתי אותם, וזה כבר היה לו קטן. אז זה חדש, אז אני שומרת את זה למתישהו לסופיה, כאן זה סתם תיקים, זה לא קשור לסופיה, וכאן זה בעצם כל מיני מתנות ודברים חדשים שקיבלתי, בובות וכאלה דברים שאני עוד לא רוצה לפתוח, אני בעצם שומרת אותם. וכמובן שהדבר האחרון ששכחתי לספר לכם, זה האדישן האחרון, זה שבעצם הוספנו בשבוע האחרון. אז את שתי התמונות האלה הם היו אצל מיה בחדר, אז שרון הביאה לנו אותם וזה חמוד ביותר. ואת שני המתלים האלה פשוט קניתי במיננה ושמתי שם איזה דובי אחד ועוד איזה בובה ממש ממש חמודה שהיא קיבלה בתור מתנה. משהו ממש בקטנה שפשוט משלים כזה אווירה בחדר, ככה שהחדר לא ריק. ובאמת מעל המיטה מאוד חשוב לשים דברים שכאילו תכלס זה לא ייפול, אבל גם אם זה ייפול אז שלא ייחב לה, אז זה מאוד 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 קל, זה כאילו, וזה גם לא ייפול, בוא נגיד את האמת. וזה כמו שאתם רואים שמתי כאילו מעבר לגבול של המיטה, שגם אם איכשהו מתישהו זה ייפול או לא יודעת מה, זה לא ייפול עליה. זה תמיד נורא נורא מלחיץ אותי, אז
לכן אני מאוד ממליצה בחיים לא לשים מדף מעל מיטה של תינוק. עכשיו ככל שהיא, ברגע שהיא תתחיל לעמוד, כל זה בעצם יורד למטה, ואז היא גם, היא לא יכולה להגיע לזה גם ככה. אז זהו, זה הכל בחדר. פה בעצם, אם מעניין אתכם מה זה הדלת הזו, זה הדלת לחדר כביסה. אז אנחנו, יש שם גם מנעול, לא שזה משנה, לא שהיא יכולה לפתוח את הדלת. על הקיר הזה אני בעיקרון יכולה לשים משהו, אבל זה מסוג הדברים שאמרתי, כאילו אני לא רוצה לשקיע יותר מדי, כי אני לא באמת יודעת כמה זמן היא תישאר פה בחדר. וזהו, וכמו שאני שומעת, אמנואל קורא לי, אז אנחנו נגיד שלום לחדר החמוד של סופיה, ונחפש את אמנואל, שנראה לי כבר פה בקומה. אמנואל? What are you doing? כן. איש קטן שחושב שהוא גבר גדול. What are you doing? Why'd you take off your pants? Hello? Hello? אתה מאוד עסוק? Yeah. Yeah? What are you doing? Why did you take off your pants? Because you have a khaki? You want me to change your khaki? No. No? Can I change your khaki? No. No? Please? Please? Do you want to say goodbye? Do you want to say bye-bye everybody? Bye-bye. אז כמו שאתם רואים, אני צריכה להתקדם. איזה כיף אבל שהספקתי לצלם את הסרטון, לא הספקתי לקפל, אבל אולי אמנואל ייתן לי עכשיו לקפל. אמנואל, אנחנו נקפל עכשיו פריסה? יא. יא? טוב. ביי לכולם, love you.